לכולם. אנחנו כאן בחלק השני של סקייבלוק, עונה אחד, ועכשיו אנחנו גם בונים את הבית, וגדלו לנו 3 עצים ומלון. אז ככה זה יהיה. אני אאסוף קבלסטון, ובינתיים איתי הוא יבנה את הבית. אאוץ'! לא. יש לך מזל, לקחתי את העצים. למה? לקחת גם לקחתי גם את הגרזן. יופי. טוב, אני באה. אאוץ', תביא לי. איפה אתה? אוקיי. כך וכך. רגע, אני אקח את המלון. רק אני צריך... אנחנו עוד כמה פרקים נעשה גינה של עצים ושל כל מיני חווה כזאת. גינה! אוקיי, יש לנו 13 עצים. עוד עץ אחד ויהיה לנו יותר יש לי עוד 14 עצים. צריך ספלינג. אוקיי, יש לי ספלינג אחד. יש בצ'סט 2 שאני עכשיו שמתי. יש לי עוד אחד. תשים. אז בוא נראה. אוקיי. ניתיים. בוא נראה מה צריך לעשות. אוקיי. תעשה בינתיים קובלסטון. אני בינתיים שמתי מים שאנחנו לא ניפול בבית. שמתי מים. לא, חכה. יש לי רעיון, בוא נעשה מאגר אינסופי של מים. ואז נוכל לדוג. אבל אנחנו חייבים מה? אנחנו חייבים בשביל זה, איך קוראים לזה? אנחנו צריכים שמה? אני שכחתי. צריך 2 דלי מים. למה? אז יש לי רעיון. תביא לי קבלסטון. אין בקט לבה? תביא לי קבלסטון. אז תיקח אתה, אין לי פיקקס. אז קח את שלי. ותביא לי 10 קבלסטון. למה 10? 10. או אפילו יותר. או אפילו שאתה יכול להביא לי יותר. בוא נראה כמה יש לי. אני בינתיים משתמש בווד. למה לא, אל תשתמש בווד. לא, בוודן פלנקס 5. הנה, יש לי 10 קובלסטון. שנייה. 8, 9, 10. אוקיי, יש לי 10 קובלסטון. אל תעשה אותיים. כך, זרקתי לך. למה אתה לא מדבר? אני מדבר. זה אני לא שומעת. החווה, זה כבר מוכן. החווה, זה מוכן, החיטה מוכנה. תראה לי? לא. למה לא? תן לי פיקקס. טוב, אני הולך... איזה לאג. אני הולך להרחיב את הבית. תאסוף לי קובלסטון.
אורי, שנייה. אני חייב מלא קאבלסטון. מה? אני חייב מלא קאבלסטון. ואני חייב מלא לבית. בית יותר חשוב מסתם דבר שאתה עושה. זה דגים, שיהיה לנו אוכל. יש לנו מלון. מלון זה מעלה אחד. אז תתאבל כל פעם שאתה רעב. לא. רגע, יש לנו פטייטו גם. נוכל לשתול פטייטו. יש לנו גם גזר, אני שותל. תשתול. תביא לי את הבקט מים שנייה. שנייה. אני רוצה להכין מקור מים. הנה, פה. לא, אני עושה את המקור מים. אני רוצה גם לעשות לנו חווה, אני צריך דירט. טוב, אני אקח שוול. יש לי רעיון. זוז. לא, תזרוק אליי קצת קאבלסטון. לא, יש לי מספיק דירט. לא, אני לוקח. זהו. תזרוק אליי קובלסטון. אני אעשה את זה. אני צריך קובלסטון. פאק. אורי. אני אעשה את זה. אורי! תעלה. בטעות הרסתי גם את הדלת. טוב, לא משנה. אני יודע איפה אני אעשה את הגינה הזאת, כאן, מאחורי הבית. עכשיו אל תיגע בחור הזה. למה? שט. טוב, אני מתחיל את הבית. אני צריך פה. לא, למה לקחת מכאן? לא, זה בטעות היה. לפחות יש לי עוד סיד. יש לנו מאגר מים. אוקיי, תביא לי... סליחה. שלחו לי הודעה. וואי, יש עליי מלא דברים, אני מפחד ליפול. תעשה לי חכה דייג. אין לנו את הזה של ספיידר. יש לנו. יש לנו? כן. יש לנו איפה? 10. יש לנו. איפה? אצלי יש 10. אז תביא, אז נכין לשתינו. תכין מקלות. הנה, אני מכין. סוד שלא ידעתם במיינקראפט, אם לא ידעתם. אוקיי, נגיד אני שם מלא חוטים. אפשר להכין צמר. לא. לא. אני לוחץ לחיצה ארוכה. לא, זה לא עובד כאן. תביא לי את הסיץ. אז רק שנייה, אני אראה להם שנייה בסינגינג פלייר משהו. לא, שנייה, אל תצא. אני נראה לכם את זה בפרק אחר. לא, אני אראה להם עכשיו. אוקיי, נגיד אני אקח את הסרווייבל שלי. ואם אתם לא ידעתם את זה, אז רגע, אוקיי. אם לא ידעתם, אני רק נראה לי צריך לצאת מהנדר. אוקיי, יש לנו חכת דייג. וגם הסינגינג פלייר שלי ללא צ'יטים. יש לי מלא. יש לנו חכת דייג. תשיג לנו אוכל. זה לא נותן פה חכות דייג, רק שתדע. זה כן, הנה. אבל צריך מקום ענק יותר. אוקיי, הנה השער שלי. הנה בדג. לא תפסת. אוקיי. יאללה, בוא. שנייה, יש לי לאגים, אני עדיין לא יצאתי מהנדר. למה תמיד בנדר יש לאגים? תפסתי דג.
יפה. ברוך הצהריים. או. מה? רגע, אוקיי. אני פשוט אעשה משהו. תפסתי דג. רק רגע. רק שנייה. איתי. הלו? לא. אוקיי. אוקיי. עכשיו נראה לי זה יעבוד. יותר טוב. אוקיי. גדל לנו סוכר. גדל לנו סוכר. טוב. וואי, זה דג. אוקיי. יצאתי מהנדר. ברוך אתה עושה השם. סינגל? כן, אבל רק שנייה. אני כבר... כאילו בקריאייטיב? לא. לא, אז בוא. רק שנייה. מה קרה? נו יאללה, הבאתי לנו ארוחת צהריים. אני מחפש. שנייה. אין לנו אפילו תנור. אוקיי, עכשיו לא יהיה לנו להגים. בוא נראה. Back to game. יש לי רעיון. טוב, אנחנו נחזור לסקייבלוק. עוד כמה דקות יש? דקה. טוב, נסיים את הפרק הזה. לא הפרק, טוב, משהו. סליחה שעשיתי לכם את כל זה. שנייה. אוקיי, רק שנייה. נאכל דג לך. לכבוד סיום הפרק, אני מקווה שזה יתבשל בזמן. שנייה. אני רק אראה להם משהו. נו בוא כבר. שנייה. עוד שנייה. אוקיי. אוקיי, דג אחד מוכן. אוקיי. אם אתם לא ידעתם את זה. אוקיי. נגיד 28 סנט. אוקיי. רגע. אוקיי, שמתי. הדגים מוכנים. לכל אחד. אין לנו מקום בצ'סט, אני מגדיר. אוקיי. רגע, להגים. אוקיי, בוא נראה מה אפשר לעשות. אוקיי. אוקיי, בוא נלך פשוט לסקייבלוק. אוקיי, ונגמר הזמן, אז זה יהיה סוף הפרק להיום. מקווים שנהנתם. אל תענה. מקווים שנהנתם, וביי. לא מתקשרים אליי. הנה מתקשרים. סיימנו! איזה ילד. תענה לו, אני הולך להראות לו מה זה.